ערב טוב, ט"ו בשבט שמח, למרות שאנחנו בדיוק יוצאים מט"ו בשבט, אבל אצל הרב זה עדיין ט"ו בשבט, נכון? אז אנחנו, תעביר אלינו את החגיגות וברוכים הבאים, ברוכות הבאות לשיעור שלנו. חשבתי שזו הזדמנות טובה להזמין את הרב, כי היה לנו שבוע פה קשה, פתחנו אותו בבשורות של המון המון חיילים שנהרגו בבת אחת, וזה באמת היה מכה אחת הקשות מאז השביעי באוקטובר, ואנחנו מצד שני חוגגים את החגים, מציינים את הזמנים, ומשתדלים לחיות עם הזמנים, וככה לבדוק מה המשמעות של כל חג ברוח התקופות. אז אם אנחנו בט"ו בשבט, דווקא כשקרה הדבר הזה, ודווקא כשקשה לנו ושאנחנו נמצאים במלחמה, אז אני חשבתי שזו הזדמנות טובה לדבר על איך סומכים ופורחים ומלבלבים דווקא בזמנים קשים. איך אפשר לקחת זמנים מאתגרים, קשים, חשוכים, ולנצל אותם כהזדמנות לצמיחה וגדילה. אז זה, בשביל זה הזמנתי את הרב מייס פרידמן שידבר איתנו על הנושא. ובאופן כללי, אני אגיד לכם כמה הודעות כלליות, שקודם כל, אתמול בערב, אז היה ערב הנצחה ליהודה בכר, זיכרונו לברכה. שאנחנו דיברנו עליו פה בשיעורים, מי שזוכר, מי שהייתה, אנחנו הראינו את הסרטון שלו, שהוא שר את השיר אלוקיי נשמה של תתה בי, והרב הסביר על החשיבות של הסרטון הזה ושל הדמות של יהודה, ומאז ככה הדברים ממש התפתחו וגדלו, וההשפעה שלו היא הפכה להיות גם על כל המגזרים בחברה הישראלית וגם בעולם, ויש באמת המון המון השראה שמתעוררת סביב הבן אדם הזה. אז אתמול היה איזשהו ערב הנצחה שלו, סיפרו סיפורים עליו, עשינו סדר ט"ו בשבט ברוח החסידות, היו ניגונים יפים, והרב גם כיבד אותנו ועלה בזום, שמנו אותו על מסך, היו מעל 100 איש שככה שמעו, והיה באמת נורא מרגש. אז אגב, יש קבוצה של הנצחה של יהודה בכר, אז אולי נשלח פה קישור עוד מעט מי שמעוניין, כל מיני סיפורים ודברים, ויש גם קבוצה שהם עשו לו שנקרא סלפי לין, שזו קבוצה שבחורים מעלים את התמונה שלהם שהם מניחים תפילין לזכר יהודה ובהשראת יהודה, ויש שם מלא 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 אנשים דתיים, לא דתיים, נערים, מבוגרים, שמצלמים את עצמם כל בוקר עם התפילין ושולחים בקבוצה. רוצים להגיע ל-10,000. והשאיפה היא להגיע ל-10,000 איש בקבוצה הזו. כרגע יש שם כמה? 600 ומשהו, רק פרקים. כמעט 700 איש כבר בקבוצה, והיא ממש... האם יש הקלטה של הערב המרגש? יש צילום מקצועי שלו שאנחנו הולכים להפוך אותו למשהו, איזשהו קליפ או משהו כזה, אבל זה ייקח קצת זמן. עוד נספר לכם שהרב מייס ואני כתבנו ספר על המלחמה באנגלית, שהולך לצאת בארצות הברית, ספרון דיגיטלי ומודפס, שנקרא To Win a War the Jewish Way, מבוסס הרבה על השיעורים שעשינו פה בזמן השבועות הראשונים של המלחמה, מדבר על הסכסוך הערבי-ישראלי, מדבר על המשמעות הרוחנית של ארץ ישראל, על מה זה אומר להיות יהודי בתקופה הזאת. אז מי שקורא אנגלית שיעקב, וקורא העברית, אנחנו בעזרת השם נעבוד על תרגום, ובקרוב נוציא גם את זה. ואנחנו גם בשלבים מתקדמים כבר, עם הספר הבא שלנו בעברית, שהולך לעסוק בזוגיות, מגדר ואינטימיות,
ספר שנקרא בחזרה לתמימות, ובעזרת השם יצא בך ככה עד פסח. אז גם לזה שימו לב, כי אנחנו נעשה לקראת הספר הזה ואחרי היציאה של הספר הזה, אנחנו נשתדל לעסוק כמה שיותר בנושא של זוגיות. אגב, ראיתי, לא סיפרתי לרב מניס, אבל ישראל בלום, שמנהל את הקבוצות תובנות עם הרב מניס פרידמן, ומתרגם את כל הסרטונים ומפיץ את הסרטונים, אז הוא עשה שאלון, סקר, על איזה נושא הכי הייתם רוצים ללמוד בקבוצה. והוא נתן המון המון אופציות, האם הייתם רוצים ללמוד על חגי ישראל, על אמונה, על חינוך, וכולם בחרו כל מיני נושאים, והכל היה מאוד יפה, אבל היה נושא אחד שבפער גדול כולם הצביעו לו, וזה היה זוגיות. כולם, כולם, כולם רצו ללמוד על זוגיות. אז תדעו שהולך להיות לכם את האופציה הזו, גם בספר וגם בעזרת השם בשיעורים. קישור לקבוצה תובנות עם הרב מניס פרידמן, אנחנו נשים פה גם קישור לקבוצה של סלפי לין, של יהודה בכר, וגם קישור לחסידות מעשית עם אלעד, ששם יש את השיעורים, שיעורי טניה שלי ואת השיעורים שלי עם הרב מניס. אז זהו, לאחר דברי הפתיחה האלה, שכבר בינתיים הגענו ל-200 משתתפים, אפשר להתחיל. ט"ו בשבט שמח, ומעביר את השרביט לרב מניס פרידמן. תודה רבה שאתה איתנו. When I first heard Yehuda singing Elokei Neshama, it sounded a little bit like a nevuah. Ata atid litla mimeni. But you told me yesterday that they were having a conversation about Rabbi Akiva, which confirms that somehow he knew subconsciously or whatever. אני אספר את זה. הוא אמר שהוא היה רוצה להיות... יהודה בכר, זכרונו לברכה, אתמול בערב דיבר החברותה שלו, בן אדם מדהים שלימד אותו גמרא. המשפחה אפילו לא ידעו שהוא לומד גמרא. הם גילו את זה רק בשבעה. בשבעה הגיע הרב ואמר, אני לומד עם יהודה גמרא 5 שנים. אני למדתי ממנו המון. הוא לימד אותי, אני למדתי ממנו. והוא חיזק אותי, והוא סיפר אתמול איזה קושיות היו לו, ואיזה תובנות, ובאיזה תשוקה הוא הגיע. הוא אמר, אני יודע את בבא קמא, אני יודע את כל המסכת בעל פה. אבל כשיהודה בא, אני ידעתי שאני צריך להתכונן, שאני צריך, הוא הולך לשאול אותי דברים קשים, שאני צריך להכין את השיעור טוב, כי הוא הולך לשאול אותי כל מיני דברים. ואז הוא סיפר שהם למדו את הגמרא שמספרת על איך שמשה רבנו רואה את בעצם מה קרה לרבי עקיבא. שמשה רבנו רואה שרבי עקיבא נרצח ובעצם מת על קידוש השם, ושמוכרים את הבשר שלו בסקיות של אקליז. זה מה שהוא רואה. ומשה רבנו מזדעזע מהדבר, ובעצם שואל את הקדוש ברוך הוא איך זה הגיוני, איך זה ייתכן. שזה מה שקורה לצדיק, ובעצם מה שאנחנו מגלים בדיעבד אחר כך, מה שאנחנו מגלים זה שרבי עקיבא אומר לתלמידים שלו שכל החיים שלו הוא חיכה למות על קידוש השם, ולקיים את ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך הוא קיים, בכל מאודיך הוא קיים, אבל בכל נפשך את זה הוא חיכה לקיים והצליח סוף סוף לקיים. וכשהחברותה הסביר את זה ליהודה, אז יהודה מיד אמר, הלוואי עלינו. ואז החברותה נבהל, מה, איך אתה אומר ככה, הלוואי עלינו? הוא אמר, כן, כן, הלוואי עלינו. בעצם הוא התכוון ככה למות על קידוש השם כמו רבי עקיבא. איזה זכות הייתה לרבי עקיבא, ממש הוא נדלק בדבר הזה. אז זהו, זה בעצם היה אולי הנבואה השנייה. גם אתה הטיל תילה ממני, וגם הלוואי עלינו.
somehow in the subconscious mind, people know if they're going to have a short life, they know it and they feel pressure. They don't like to waste time. And people who know that they're going to have a long life are very relaxed. I've got plenty of time. So it affects your whole personality. If you know that you're going to have a death that is a Kiddush Hashem, it affects you. You behave differently, accordingly. You have a different attitude towards life. You live life differently. And that's what we saw in him, in Yehuda. But what an incredible schus that he could have such a powerful effect on so many people just by singing a little song that wasn't even meant to go public. Amazing. The reaction to that is so powerful. Grown men just break down crying. And for religious people who have always looked down at people who are not wearing a black hat, this is such a revelation. Like, what were we thinking? It's amazing, amazing. And it came just at the right time, when we need it the most. When the Satmar Rebbe is saying we have to feed the soldiers and make sure they have enough food, this anti-Zionist movement completely turned around. Something wonderful is happening in the world, which leads us to Tu B'Shvat. But you want to translate? Yes. אז בהקשר של יהודה, מה שמעניין זה שרואים שהוא ידע, הוא איפשהו, באיזשהו רובד, הוא ידע שמה שהולך לקרות לו זה גם בשיר שהוא בחר לשיר, וגם מה שהוא אמר לחברותה שלו. ובאופן כללי נראה שמי שהחיים שלו הולכים להיות קצרים, אז הוא ירצה להספיק הרבה במעט זמן. אז הוא יהיה מאופיין בהרבה חיות, הרבה אנרגיה, הרבה התלהבות לחיים, אינטנסיביות, לטרוף את החיים, שזה ככה מתארים כולם את התנועה הנפשית שלו, תנועה של לטרוף את החיים. מי שיודע שהוא הולך לחיות חיים מאוד ארוכים, אז כנראה הוא יהיה יותר רגוע, הוא מרגיש איפשהו שזה ייקח זמן, שהוא יכול לקחת את הזמן, לעבור תקופות שונות. ככה גם מי שמת על קידוש השם, או מי שלא מת על קידוש השם, חיים בהתאם. זאת אומרת, החיים איפשהו מתאימים למוות, לסוג המוות שבן אדם יהיה לו. אז ככה גם זה איפשהו יאיר על סוג החיים שיהיו לו. וכל מה שקרה עם יהודה, ההתפרצות הזו של שיר שהוא הקליט באופן פרטי לחבר, ופתאום השפיע על כל כך הרבה אנשים, שאנשים פשוט מתחילים לפקוט וממש מקבלים הרהורי תשובה ממש חזקים ומקבלים על עצמם מצוות וברכות, וזה מראה שקיבלנו את ההשראה הזו בדיוק בזמן, בדיוק ברגע הנכון, בדיוק בזמן שבו יש איזושהי התפכחות גם מהצד הלא דתי וגם מהצד הדתי, שאנשים דתיים שאולי עד עכשיו היה להם איזושהי קטגוריה מאוד ברורה, איך צריך לראות, איך צריך להיות, מי מתאים למסגרות שלהם, מי אמור להיפלט מהמסגרות שלהם, מי הם הסבים השוטים שצריך. לעומת זאת, פתאום אנחנו רואים הסתכלות הרבה יותר ערכית, הרבה יותר שמסתכלת על המהות, על הפנימיות, רואים את זה אחרת, ואפילו
הרב של חסידות סאטמר, שהוא אנטי ציוני, אמר שצריך לדאוג לחיילים וצריך לוודא שהחיילים אוכלים טוב ויש להם תנאים טובים, שזה ממש מפתיע כי הוא מזרם שהוא אנטי ציוני. אז אנחנו רואים שיש איזושהי התעוררות חיובית, התאחדות, התמזגות של דברים, וזה מוביל אותנו לט"ו בשבט. So Tu Bishvat is a very strange holiday. It's Rosh Hashanah le'ilonot. The Rosh Hashanah for trees and flowers. But we already have a Rosh Hashanah for creation, in which the trees were created. So why is this second Rosh Hashanah for trees? The second Rosh Hashanah is not for the creation of trees. It's for the blossoming of the trees. At this time of the year, literally on this day, under the ground, under the snow, under the ice, under the rain, the flowers and trees are starting to blossom. We're not going to see anything for a few months. But what we don't see is still real. So under the ground where we can't see, something is happening. And we make a Yom Tov out of that. We make a Rosh Hashanah out of that. The powerful lesson is, you don't have to wait until something good happens. When it starts to develop, when it starts to blossom, even before you can see it, it's already a holiday. Or somebody said, Jews can make a holiday out of anything. How can you make a holiday out of trees when the trees are not with leaves and the flowers are not? Yeah, but soon it's going to be. So already we have a holiday. But the serious side of it is, how do we relate to what is about to happen? When do we get excited about a baby? After it's born? Or when you discover you're pregnant? If the excitement doesn't start when you discover you're pregnant, there's something wrong. Then even when the baby is born, you might not be excited. In other words, we have to celebrate even things we can't see. That's called bitachon emunah. It's not you hope things will be good. You start to celebrate the goodness at its earliest stages. If it's about to happen, we're already celebrating. Yes. Okay. אז ט"ו בשבט. ט"ו בשבט זה הוא ראש השנה לאילנות. והשאלה היא כזאת, למה צריך ראש השנה לאילנות? הרי יש לנו כבר את ראש השנה שהוא מציין את ראש הבריאה. אז מתי שבראו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא גם ברא את האילנות. אז ראש השנה הוא גם ראש השנה של האילנות מצד הבריאה. אבל ט"ו בשבט זה לא מציין את הבריאה של האילנות, של העצים, אלא את תחילת פריחתם.
זה בעצם הזמן שבו מתחיל למטה לנבוט ולהיווצר האילן, אז או הפרחים שלו או הפירות שלו. אז בזמן הזה מתחת לכל הבוץ והגשם והשלג והקרח, הפרחים מתחילים לפרוח, העצים מתחילים ללבלב, וזה קורה עכשיו. לכן חכמים תקנו את הראש השנה על האילנות בזמן הזה, שיש לזה משמעויות הלכתיות, עורלה, כל עניינים שמציינים. עכשיו, אנחנו לא נראה את כל מה שהולך לקרות, כל הפרחים האלה עד עוד הרבה, עוד חודש, כמה חודשים קדימה. נכון? זה לא קורה עכשיו. אבל זה שאנחנו לא רואים משהו, זה לא עושה אותו לא אמיתי. הוא עדיין קורה. בפועל קורה משהו טוב, נכון. אנחנו לא רואים את זה כי זה קורה בתוך העץ, זה קורה מתחת לאדמה, זה קורה, זה מכוסה, אבל זה קורה. ומבחינת היהדות, בגישה היהודית, זו סיבה מספיק טובה כבר לחגוג. את זה הופכים לחג. זאת אומרת, יהודים אומרים שהם יכולים להפוך כל דבר לחג. אז חג לעצים, דווקא בזמן שהם קרחים ויבשים וערומים, זה כי בקרוב אנחנו יודעים שהם יפרחו. בקרוב הם יפרחו. אז זה מספיק טוב כדי לחגוג. המסר הוא שאנחנו לא צריכים לחכות עד שהדבר הטוב יקרה בפועל כדי לחגוג אותו. מספיק שאנחנו יודעים שהוא התחיל, שהוא מתהווה, שהוא קורה, שכבר אפשר לחגוג אותו. למה זה דומה? כשיש תינוק שאישה נכנסת להיריון, אנחנו לא אומרים, טוב, נחגוג שהתינוק ייוולד. עצם הכניסה להיריון היא כבר מרגשת, היא כבר מיוצרת בנו שמחה והתלהבות וציפייה, ואנחנו כבר מתחילים איפשהו לחגוג את התינוק. אם אנחנו נהיה אדישים להיריון, אנחנו גם נהיה אדישים לתינוק. אז צריכים לחגוג גם את מה שלא רואים. וכבר בשלב הכי מוקדם שאפשר. אם אנחנו רואים שמשהו, כבר אנחנו מבינים לאן הוא הולך, אנחנו כבר מבינים שזה עומד לקרות, אז לא צריך לחכות עד שבפועל זה יקרה, אלא לחגוג את זה מאותו הרגע. So an interesting question. How did the Chachamim know what's going on under the ground and when, which day the plants start to stir? How did they know that? It could be they asked a botanist, they asked a farmer, and the farmers know these things. When you have to put in the seeds and when the season is too late, too early, they know. Or the Chachamim knew because they have a sensitivity for life. And wherever there's a little bit of a stirring of life, they feel it. Because you find it in the negative also. There's a very powerful story when the Magid of Mezritch was in his last minutes, his Talmidim were standing around him. And one of them said, I sensed on Rosh Chodesh this month, I sensed that this is the last month of the Rebbe's life. And the Magid said, but the Alter Rebbe, Shneur Zalman, he sensed it on Rosh Hashanah. He's mamish like a child to me. So we have a sensitivity towards the end of life. We also have a sensitivity towards the beginning of life. I mean, how many times women came to the Rebbe and said they need a bracha for a baby? And the Rebbe said, go to the doctor and check. And they were already pregnant. Mm-hmm. And the Rebbe felt it. So you don't have to wait until you're
3 months, 5 months, when everybody can see you're pregnant. If life is starting, it should be tangible. It should be, it should have an effect. And for those who are sensitive, it does. They feel life happening. That's the real celebration of life. It's not what happens in life. Life itself, ubacharta bachayim. So not only the existence of life, but every stage, and particularly the first beginnings, the real embryo, that's the miracle of life. And if we're not corrupted, we could feel it. So the Chachamim knew because they felt it in the earth. They felt the earth coming alive. Wow. That's amazing. באמת גם אתמול זה הם קראו לערב לחיים עם יהודה ויצחק, עם שני הבחורים שעושים איתם לחיים. ובאמת הסתכלתי סביבי ואמרתי, זה מטורף שבאים ורוצחים אותנו ועושים לנו דברים כל כך מזעזעים, ואנחנו יושבים יחד ומברכים ושרים ומספרים סיפורים, והיה כל כך הרבה חיים בתוך הערב הזה. וזה, כי זה להתחבר לחיים של האנשים האלה. אז באמת אנרגיה מיוחדת של חיים שבסוף אי אפשר להישאר אליה אדישים. אז השאלה היא איך חכמים ידעו שדווקא בזמן הזה שאמרנו, זה הזמן הכי מדויק שבו מתחילה בעצם הפריחה של של העצים. איך זה שזה הזמן שצריך לציין בו את פריחת העצים? אז אופציה אחת זה שאולי הם הלכו לשאול מומחים בתחום, מומחים של בוטניקה, מומחים של גיאולוגיה, והם חקרו ככה את הנושא של מבחינת צמחייה וההתפתחות של הצמחים, מתי בדיוק קורה הנקודה הזאת של ה... אבל האמת היא שהם לא היו צריכים ללכת למומחים, כי לחכמים הייתה רגישות אדירה לחיים. זאת אומרת, איפה שמתחילה תנועה חדשה של חיים, של חיות, איפה שנולד משהו, הם יכולים לחוש את זה. והם חשו את זה בתקופה הזאת. אז יש לנו רגישות בעצם לתחילה של חיים, יש לנו גם רגישות לסוף של חיים. אז כשהמגיד ממזריץ', רגע, אז אני רוצה לדעת שהבנתי נכון את הסיפור, כשהמגיד ממזריץ', כשהוא עמד להסתלק, כשהוא עמד להסתלק, אז התלמידים שלו מספרים, שאחד התלמידים שלו סיפר, שהוא הרגיש שהמגיד הולך להסתלק כבר בראש חודש של אותו החודש שבו הוא הסתלק. זאת אומרת, כשהם בראש חודש, הוא אמר, יש לי הרגשה כאילו, מה, שהוא הרגיש את זה. זאת אומרת, הוא הרגיש כבר את התנועה של סוף החיים. והתשובה של זה הייתה שהאדמור הזקן, שגם היה תלמיד של המגיד ממזריץ', הרגיש את זה כבר בראש השנה שהמגיד הולך להסתלק. הוא הרגיש את זה כבר בראש השנה. אז רמת הרגישות שלנו לסוף של חיים ושל תחילת של חיים יכולה להיות מאוד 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 מפותחת, וזה איזושהי יכולת שיש לנו לסוף של חיים ולהתחלה של חיים. הרבי מלובביץ' לדוגמה היה יודע שניצבת לפניו אישה שהיא בהיריון, הוא היה יודע לפני שהיא עשתה את הבדיקה להגיד לה, כן, את בהיריון, כי הוא הרגיש שמתעורר חיים חדשים בתוכה. אז ההתחלה של החיים זה צריך להיות דבר מוחשי, דבר שאנחנו מודעים אליו, זה בחושים שלנו. וזה החגיגה של האמיתית של החיים, זה לבחור בחיים. זה להרגיש שכל הזמן יש תנועות
התעוררות של חיים, וזה לא משנה איך זה נראה על פני השטח. I had a personal experience many years ago. A woman asked me, she had her tubes tied. She had a tubal ligation where they cut the tube that goes from the from the uterus to the ovaries to the because she didn't want to have any more children. And then she changed her mind and now she wants to have children. So there was a, back then the operation of reconnecting the tube, the cut ends of the tube was just beginning to develop, this microsurgery and so on. So she wanted to know if it's worth the risk. So I told her, before you do that, ask the doctors to check to see if the cut ends of the tubes didn't connect back to each other spontaneously. She said, my husband is a doctor, and he knows that that never happens. I said, just in case. She went and she had a test done and she found out she was already pregnant. The desire to have a baby made her body heal itself spontaneously. So they come back to me and they say, how did you know? I said, because there was another woman here 2 years earlier who wanted to do the same operation. And she asked the Rebbe, and the Rebbe said, check to see. Maybe they connected spontaneously. And she told me this, so now I know. So now the question is, how did the Rebbe know? There are many things in medicine that the Rebbe was very, very advanced on the cutting edge, but that the Rebbe would know something that doctors don't know. You can say, well, he was a great doctor. But one doctor spoke to the Rebbe about one of his patients, and he came out of the Rebbe's room and he says, don't tell me the Rebbe doesn't have a degree in medicine. Mm-hmm. Well, he's an engineer, but he must have had a degree in medicine also. That's a nice compliment, but that's not a Rebbe. When the Rebbe spoke to this woman who asked whether she should have her tubes reconnected, the Rebbe felt that she was pregnant. How could that be? Well, it must be that the tubes spontaneously healed. Mm-hmm. Wow. So now looking at it from the other direction, how can life be happening and you don't feel it? How are we so callous? How are we so insensitive? What does it even mean that a woman has to do a test to see if she's pregnant? We're so insensitive. Of course, many women do know. They know immediately. But that should be the norm, not the exception. Even a husband should know immediately. But we're not sensitive enough. So that's Tu Bishvat. Tu Bishvat means be a little more sensitive to life,
even the life of a tree, of a flower. If we were more sensitive to life, we would also be more optimistic. Because you feel it happening, you feel it coming. So you have something to celebrate even when it looks like nothing's happening. And this is connected in a great, in a very powerful way to Kriyas Yamsuf, as we'll soon see. Amen, amen. אז פעם ניגשה לרב פרידמן אישה שהיא עשתה תהליך רפואי של בעצם הפרדת החצוצרות כדי למנוע הריון. קשירת חצוצרות זה נקרא? נכון. קשירת חצוצרות כדי למנוע הריון. והיא רצתה להיכנס להיריון שוב. ובעצם צריך לעשות ניתוח מיוחד כדי להשיב את החצוצרות למצבם הטבעי. והתייעצה עם הרב אם כדאי לעשות את זה ואיך לעשות את זה. והוא אמר לה שלפני שהיא עושה את הניתוח, שתבדוק, כי אולי אין צורך, אולי החצוצרות כבר חזרו, התאחדו וחזרו למצב הטבעי שלהן ממילא. והיא הייתה מאוד סקפטית, אפילו אמרה שבעלה רופא, והוא אומר שהדבר הזה לא אפשרי. אבל בכל זאת הוא אמר לה ליתר ביטחון לבדוק, וכשהיא בדקה, היא גילתה שהיא בהיריון כבר, ונדהמה, אז היא שאלה איך הוא ידע את זה. אז הוא אמר שלפני שנתיים היה מקרה דומה, זאת אומרת שהייתה אישה נוספת שהייתה עם מקרה דומה, ושאלו את הרבי מלובביץ', והרב מלובביץ' אמר שהאישה צריכה לא לעשות את הניתוח עדיין, אלא לבדוק מה המצב, יכול להיות שהחצוצרות כבר התאחדו. וגם אותה אישה גילתה שהיא בהיריון. אז השאלה היא איך הרבי ידע שהאישה בהיריון. אז קודם כל, נכון, באופן גלוי היה לרבי הרבה השכלה כללית וידע אדיר בתחומים כמו הנדסה, מדע, רפואה, עד כדי רמה שאנשים לא האמינו שהוא לא למד רפואה, מאוד התעניין בנושאים של רפואה. אבל פה אנחנו מדברים על משהו שהוא ידע שהרופאים לא ידעו. זאת אומרת, יש פה מעבר לידע של השכלה כללית ברפואה. יש פה כבר משהו שהוא מעבר, הרופאים לא יכלו לדעת את זה. אז מה שורש הידע הזה? זה לא ידע של מאמרים רפואיים שהוא קרא או תואר ברפואה שהוא עשה, אלא רגישות לחיים. הרבי הרגיש שיש חיים חדשים שנולדים ומתפתחים בתוך האישה, ומזה הוא אמר איך זה הגיוני שיש חיים פה, אני מרגיש פה חיים. זה סימן שהחצוצרות התחברו, התאחו ושבו למצבם הטבעי. זאת אומרת, שיש לנו יכולת להיות רגישים לחיים ולהסביר את העובדות של המציאות בהתאם לזה. עכשיו, אנחנו יכולים להתפלא מהדבר הזה ולהידהם איך הוא יכול להרגיש חיים, מה יש לו חוש אישי, הוא קוסם, יש לו רוח הקודש, נכון? אבל אנחנו צריכים דווקא להפוך את זה ולהגיד איך זה שאנחנו לא מרגישים חיים. זה הפלא האמיתי, זה כמו שהרבי, נכון, תמיד הרבי באגרות שלו, כשהוא כותב, לפלא לי ש, אז זה על הדברים שהם הכי דווקא כן אמורים להפליא, אבל הרבי רוצה שאנחנו נחשוב על המופלא בתור הסטנדרטי, בתור הנורמטיבי. אז אנחנו לא צריכים לחשוב, וואו, איזה מופלא הרבי שהוא יודע לחוש מתי אישה בהיריון, אנחנו צריכים להרגיש, זה הדבר הכי טבעי, הכי הגיוני, הכי מתבקש. שאנחנו נדע להרגיש מתי יש התעוררות של חיים חדשים בסביבה שלנו. אז זה שצריך בכלל לעשות דבר כזה, בדיקת הריון, זה לפלא ליהו. זה צריך להיות מפתיע. פלא פלאים שצריך לעשות בדיקה של הריון. אבל באמת, יש הרבה אנשים, נשים, גברים, שיכולים לחוש ולהרגיש
את הדברים האלה, כי זה המצב הטבעי. אז זה ט"ו בשבט. ט"ו בשבט זה אומר בואו נפתח יותר רגישות לחיים, אפילו לחיים של צמח, של עץ, של פרח. אז קל וחומר לשל בני אדם. למה? כי ברגע שאנחנו נפתח את הרגישות הזו, אנחנו תמיד נהיה אופטימיים. כי גם כשהכל בחוץ נראה חשוך, רטוב, קפוא, ערום, קרח, יבש, אנחנו כבר מרגישים את החיים שבדרך ומצפים ומתלהבים לקראתם. This brings us to קריאת ים סוף. נכון. שזה מקשר אותנו לקריאת ים סוף, שאנחנו קוראים אותה בפרשה, והשבת אנחנו לקראת שבת שירה, שבה אנחנו קוראים את שירת הים, לאחר קריאת ים סוף. So it was very, very appropriate, and you know, בהשגחה, everything is so perfect, talking about יהודה, what he did, he made it possible to point to godliness and say ze, like something you can see and you can point to. So I'm telling people, you believe that there's a neshama, a nefesh eliki, take a look at this and you can point to it. You can say, aha, there it is. You can point with your finger. I just saw a neshama. That's what happened by Kriyat Yam Suf. Ze keli ve'anvehu. All the children said, they pointed with the finger and they said, ah, there he is. So what was Kriyas Yam Suf? On the one hand, it was the miracle of miracles. You know, making frogs run all over the country. Okay, that's a nice miracle. Making it dark for 3 days. Okay. But Kriyas Yam Suf, wow, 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 wow. Really, darkness for 3 days, that's a real miracle. Water turning to blood. Wow, that's a real miracle. What happened by Kriyat Yam Suf? Nothing changed. The water remained water. The ocean remained an ocean. It just moved aside. Excuse me, I have to go by over here. Can you move aside? And the water moved aside. V'hamayim lohem choma. Not it stopped being water. It was water. So what's the miracle? Water behaving like a wall. But the water didn't stop being water, and there was no new wall. There was no wall. It was water. The idea behind it, when the people were stuck, they were trapped. Sogar aleihem hamidbar. They had the ocean in front of them, the mitzvah behind them, and cliffs on both sides. So they were wondering, what should we do? Should we fight? Should we give up? Should we go back? Should we kill ourselves? What should we do? And what was the answer? Daber al b'nei Yisrael v'yisa'u. What kind of answer is that? Tell the people, tell the Yidden to go. You don't understand the problem? The problem is we have no way to go. No, tell them to go. Go where? Go to Har Sinai. You left Mitzrayim to go to Har Sinai. So go. Why are you stopping? There's an ocean here. It's a little inconvenient.
Hashem says, if you know where you're going and you know where you need to be, go. So Nachshon ben Aminadav walks into the water up to his nostrils. Where is he going? To Har Sinai. And what does the water do? The water says, oh, okay. If you're going to Har Sinai, I'm not going to stop you. I'm going to get out of your way. The moral of the story is, when you know where you need to go, nature, Teva, will never get in your way. Because all of Teva was created to help you do what Hashem needs. So why would it get in the way? But if you're going someplace else, not where Hashem wants you to go, then Teva says, hey, I wasn't created to help you with this. Or even if you're going, but you're not sure, you're not confident, you're not determined. So Teva says, you know, think about it and come to a conclusion and then I'll help you out. But when you know clearly and you're determined to do what Hashem says, nature won't get in the way. It will help you. But here's the amazing part. The water didn't get in the way. It moved aside so that people could walk. That's just not getting in the way. But we also say in the Dayenu, it's not just that you let us cross the sea. You led us through the sea on dry land. When the water moves aside, the land that was underneath is muddy. It's been wet for 1,000 years, 3,000 years. An additional miracle happened that the bed of the ocean was dry, so that it was easy to walk. And then one other amazing thing happened. Flowers and fruits grew in the water, so that as they were crossing the sea, they had what to eat. Now, why were those miracles necessary? Hashem doesn't perform miracles for nothing. Could be it wasn't a miracle. When nature saw that you're on your way to Har Sinai, nature said, what can we do to help? We'll make it dry so you can go quicker. We'll give you something to eat on the way to make you in a better mood. We'll do whatever we can to get you to Har Sinai better, not just get out of your way. The moral of the story is we can never, never believe or think that I'm supposed to be doing a mitzvah, but nature doesn't let. There's no such thing. Nature will never get in the way of a mitzvah. It will help. So, for example, a person is supposed to fast on Yom Kippur, but he's weak. He had an illness, whatever it is. He needs to take medicine. He needs to eat. Well, then he shouldn't keep Yom Kippur, and he should eat and protect his health. On Shabbat, somebody needs chicken soup.
and it's a sakana, you're allowed to chop wood, and you're allowed to start a fire, and you're allowed to cook the chicken, you're allowed to shech the chicken. Yeah, because life is more important than the mitzvah. In other words, in this case, it seems that Teva is not letting you keep Shabbat. It's not letting you keep Yom Kippur. That's not correct. God's commandment is, if your life depends on the food, then eat it on Yom Kippur. If your life depends on some nourishment, then cook it on Shabbat. It's not getting in the way of a mitzvah. It's giving you a different mitzvah. If you have to eat for your health on Yom Kippur, then it's a mitzvah to eat on Yom Kippur. So it's not keeping you from doing a mitzvah. That's why that famous story that on Yom Kippur that Alter Rebbe took off the talis and went to the edge of town where there was a woman who had just given birth, and she was alone in the house and it was cold and there was no food. So the Rebbe brought in wood, put on the fire, made some soup, and fed her. That means he didn't keep Yom Kippur? You know, he had many chassidim. He couldn't send somebody to do this? He couldn't send a professional wood chopper who does this for a living? Or a professional chef who cooks all the time? The Alter Rebbe had to become a wood chopper and a chef on Yom Kippur? The answer is, it's a mitzvah. Why would he give it away to somebody else? Nature never gets in the way of a mitzvah. It's a very powerful lesson. דק מאוד. יש פה שאלות כבר גם, אני עוד מעט יביא איזה קושייה בעניין, אבל זה מאוד עוצמתי ומחזק לחשוב על זה ככה. אז באמת, קודם כל, השכחה פרטית ככה שאנחנו מדברים על שירת הים ושבת שירה, בסמוך לכל השיחה על יהודה בכר, בשירת הים, עם ישראל בעצם הצליחו להצביע על האלוקות ולהגיד זה אלוקות. זאת אומרת, זה היה כל כך מוחשי, כל כך אמיתי בעיניהם, ונחווה שהיה אפשר להצביע ולהגיד זה. שאומרים הקדוש ברוך הוא, הנה זה זה. והסרטון של יהודה, או בכלל כל מי שהוא היה, כשאנחנו רוצים להסביר מה זה נשמה אלוקית, מה זה חלק אלוקה ממעל ממש, אז צריך להצביע, הוא עשה את זה אפשרי, שאנחנו נוכל להסתכל עליו, ולהצביע ולהגיד, זה. אתם רוצים לראות איך נשמה אלוקית נראית, איך היא מתנהגת, איך זה עובד, מה זה אומר, הנה, זה. עד עכשיו זה היה איזשהו רעיון תיאורטי, אבל הוא נתן לנו מתנה גדולה, שפתאום יש לנו משהו מוחשי להצביע עליו, ולראות את הדבר הזה. אז יש איזשהו קשר בין כל הדברים, גם האירוע של יהודה וגם ט"ו בשבט וגם קריאת ים סוף שאנחנו מציינים השבוע וקוראים, נקרא עליה השבת. מה קרה בים סוף? מה שמעניין זה שזה נחשב באחד הניסים באמת הכי גדולים בהיסטוריה היהודית, אבל שימו לב שמבחינת השימוש של ההתנהלות של הנס ביחס לטבע, אין פה משהו יותר מדי גרנדיוזי ושובר חוקים שקרה. זאת אומרת, המים לא נעלמו, החומה שהייתה מימינם ומשמאלם לא נוצרה מאפס, לא היה איזשהו היעלמות של משהו ולא היה התחדשות של משהו, אלא שהמים הקיימים
התנהגו כמו חומה. המים בסך הכל שינו את איך שהם מתנהגים, איך שהם פועלים. הם התנהגו בצורה חדשה, אבל זה לא שנוצרו מים משום מקום או שנעלמו המים לשום מקום. בני ישראל בעצם היו לכודים בין המדבר לבין הצוקים לבין הים. והם לא יודעים מה לעשות. האם הם צריכים להילחם? האם הם צריכים להיכנע ולחזור למצרים? האם הם צריכים להתאבד כמו במצדה וככה לא להיות מובסים? הקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה שואל מה הם צריכים לעשות, והוא אומר דבר על בני ישראל ויסעו. כן, אבל אנחנו יודעים שאנחנו אומרים לסוע, אבל הים חסום, המדבר חוסם אותנו, המצרים צרים עלינו. מה זה דבר אל בני ישראל ויסעו? בעצם השם אומר, שילכו. לאן ללכת? להר סיני. בעצם עזבנו את מצרים כדי ללכת להר סיני. אז עכשיו אנחנו רואים שהטבע חוסם לנו את הדרך? זה לא משנה. להמשיך ללכת. נחשון בן עמינדב נכנס למים עד שהם הגיעו לו לפה, וכשהטבע ראה, הבין, הרגיש שנחשון בן עמינדב הולך להר סיני, לא משנה מה, הטבע התבטל בפניו ואפשר לו את הדרך. ומזה אנחנו לומדים מסר גדול ועצום, שבעצם הטבע תמיד יגיב לנו. זה בגלל זה הנס של קריאת ים סוף הוא לא היה נס של הטבע התחדש או נוצר משהו מכלום או משהו כזה, אלא שהטבע פשוט התנהג כפי שהוא בצורה טבעית, התנהג באופן שלא חוסם אותנו מלעשות מה שהשם צריך. השם צריך שאנחנו נגיע להר סיני, אז אנחנו מגיעים להר סיני, הטבע שהשם ברא בוודאי לא יפריע לנו. אז אם אתה בטוח במשהו, הטבע לא יפריע לך. אם אנחנו מהססים, לא בטוחים, אנחנו לא יודעים אם אנחנו רוצים או לא, אם כדאי לנו או לא, אז גם הטבע יאסס. ניסים נוספים שהיו בזמן קריאת ים סוף, זה קודם כל שהם הלכו בים כאילו זה יבשה. הלכו ביבשה בתוך הים. הקרקע הייתה יבשה, יציבה, לא היה בוץ או מים או שלוליות, כי הקרקע התנהגה בצורה יבשה. ודבר שני, היה צמחים, פרחים ופירות שהם יכלו לאכול מתוך הים בזמן שהם חוצים את הים. ומה המטרה של שני הניסים האלה? אז הניסים האלה הם שוב, הם לא בדיוק ניסים, אלא זה שוב הטבע מפרגן לנו, תומך בנו, מלווה אותנו כשאנחנו עושים רצון השם, כשאנחנו עושים מה שהשם צריך מאיתנו. זה גם יכול ללכת למקום מכיוון הפוך, למשל ביום כיפור. אם אנחנו צריכים לאכול, אנחנו חולים, חס וחלילה חולים ולא יכולים לצום יותר, אז חייבים לאכול. אם בשבת מישהו חולה, הוא צריך להגיע לבית חולים, או שצריך לבשל בשבילו מרק עוף, אז צריך להדליק אש וצריך לשחוט את העוף, אז צריך לעשות את זה. עכשיו פה נשאלת השאלה, הנה, הטבע הפריע ליהודי לשמור מצווה. יהודי רצה לשמור שבת, רצה לשמור כיפור, והטבע הפריע לו. הגוף שלו הפריע לו. אז זה לא נכון, כי יש מצווה של פיקוח נפש, יש מצווה לשמור על החיים ולייקר את החיים, כך שהטבע לא הפריע ליהודי לעשות מצווה, אלא בסך הכל הוא שינה את המצווה שהוא עושה ממצווה של לשמור שבת ככה, למצווה של שמירת החיים ופיקוח נפש. ולכן אנחנו יודעים שהאדמו"ר הזקן בעצמו, ביום כיפור, כשהוא הרגיש שיש אישה יולדת שנמצאת במצוקה, הוא עצר, הוריד את הטלית שלו, הלך, כתב צמחים, חטב עצים, הדליק אש, בישל אוכל, הכל הוא עשה, הכיל אותה ביום כיפור. עכשיו, הרי הוא היה יכול לשלוח יהודי אחר, אולי שאפילו מבשל יותר טוב ממנו, או יודע לחטוב עצים יותר טוב ממנו, הוא יכול לשלוח איזה גוי, אבל הוא לא עשה את זה. למה הוא לא עשה את זה?
כי האדמו"ר הזקן רצה את המצווה. היה פה מצווה. אז הטבע לא הפריע, לא מפריע לעשות את המצווה. אז שואלים פה, שאלות טובות, איך זה שבכל זאת לפעמים מישהי רוצה למשל לקיים מצוות פרו ורבו ולא מצליחה להיכנס להיריון, לא מצליחה להביא ילדים. מישהו רוצה להתחתן, הוא רוצה לעשות מצווה של, של קידושין, של חופה, והוא לא מצליח למצוא. אז הרבה פעמים אנחנו רוצים לעשות מה שהשם צריך מאיתנו, אבל מצד הטבע אנחנו לא מצליחים, אנחנו לא מוצאים, לא מצליחים להגיע לתוצאה, אפילו שאנחנו באים לעשות את המצווה. Yeah, that's a very good question that we always have. You know, we want to do the right thing. So why is Hashem making it so hard? So using the example of Pru Revu, how many times have you heard a woman wanted to have a child, the man wanted to have a fulfilled the mitzvah, and that didn't go, it didn't happen until it happened. So what was that? Teva changed? No. The person changed. When it reached a level of sincerity and devotion and really wanted the child, Teva got out of the way. So it could be that sometimes Hashem is pushing you, like with Kriyas Yamsuf, Nachshon had to walk into the water up to his nose. Show that you're sincere. Then the water will get out of the way. But until Nachshon walked in, which seemed like Mesirat Nefesh, until Nachshon walked into the water, it didn't split. So it's not that Teva was interfering and then suddenly it stopped interfering. But then there are cases where it never happens. Your whole life, you want to have a child and it doesn't happen. We don't need a more painful example than the Rebbe himself. So here you can't say Teva got in the way. You have to say there's a hashgacha pratit, there's a special plan, there's a special purpose. Not Teva didn't let. Hashem didn't let. Why? Mystery. That's in terms of hirayon, but in business also. Why can't I make a living? Isn't it a mitzvah to support my family, to give tzedakah? I'm trying. It doesn't go. Nature is not letting me. So really, when you stop and think about it, these things are mysteries. Why some women can't get pregnant, or why some men can't get a woman pregnant? We don't really know. Medicine doesn't really know. It's still a mystery. Fertility, infertility, it's a mystery. And you have to say, there's God is mixing in over here. And the same with Parnassa. It's a mystery. How come this Shlemazel makes a lot of money and the biggest Chacham in the world can't make a dollar? אז במקרה הזה אפשר להגיד שאם מה שמעניין אותנו זאת רצון השם, אז יכול להיות שרצון השם הוא שלא יהיה לנו ילדים או שלא נתחתן במקרים חריגים. Because his שליחות or his תיקון in the world is something else. כן.
אז לשאלה האם הטבע באמת יכול להפריע לנו אי פעם, אז צריך להבין שלפעמים זה ירגיש שאנחנו באים לעשות משהו טוב, באים לעשות מצווה, רוצים לעשות מה שהשם רוצה, ובכל זאת העניינים הטבעיים של החיים, הטכניים, עוצרים אותנו, מפריעים לנו, מונעים מאיתנו. במצב כזה אנחנו צריכים להבין שלפעמים כנראה שהרצון או האמונה, הביטחון, התוקף שלנו, בעד כמה אנחנו רציניים לגבי זה, ועד כמה אנחנו מוכנים לעשות את זה, עוד לא מספיק התגלה. והקדוש ברוך הוא בעצם ישים לנו איזה שהם קשיים או בעיות בדרך לדבר הזה, כדי שאנחנו נביע עוד יותר רצון, עוד יותר תוקף אל העניין, ונראה שאנחנו רציניים ובאמת מחויבים. וככל שאנחנו נראה רצינות ומחויבות, כמו שנחשון בין ילדיו, הוא פשוט נכנס לתוך המים ככה שלא היה ברירה אלא שהמים ייפתחו. זה מזכיר לי שהרב מניס, שאתה תמיד אומר בשידוכים, לקבוע את התאריך שבו מתחתנים. וברגע שקובעים באופן אמיתי את התאריך שבו מתחתנים, אז כל המציאות חייבת להתיישר על פי התאריך הזה, נכון? אם אנחנו נהיה מספיק תקיפים בתאריך, זה נראה שאנחנו מוכנים וערוכים, אז הטבע בעצם מתיישר בהתאם לזה, ובאמת זה כמו קריאת ים סוף השילוחים. מה קורה בכל זאת במצב שבו עשינו את כל הדבר הזה, והבאנו את התקיפות, והבנו את כל הרצינות מול הדבר, במקרה כזה ועדיין לא קורה, אז בדיעבד אפשר להגיד שיש אנשים שהשליחות שלהם, מה שהשם רוצה מהם ספציפית, זה משהו אחר. אז לפעמים זה מסתורי, זה קשה להבין את זה, אי אפשר להבין איך זה בדיוק, איך זה שהשם לא רצה שלרבי יהיו ילדים, לדוגמה. אנחנו לא יכולים לדעת איך זה שהשם לא ירצה שמישהו יתחתן, וכל החיים שלו יעבור בלי להתחתן, או תעבור בלי ילדים. אבל באופן מסתורי, ושאי אפשר להסביר אותו כיום, יש אנשים שהשליחות שלהם היא אחרת. אנחנו צריכים כמובן תמיד להאמין שאנחנו כנראה בתוך הנורמה, ושהשליחות שלנו היא מספיק, היא כן לבצע את המצווה, ושהעניין הוא בסך הכל להביע עוד יותר את הרצון, את החוזק של הדבר. יש לרבי נחמן מברסלב משהו שנקרא תורת החשקים, שבעצם הוא מסביר שכל המניעות בעולם, שדברים נמנעים מאדם, זה כדי להוציא עוד יותר את החשק שלו. ככל שהדבר נמנע ממנו, הוא רוצה את זה יותר, החשק הזה גדל, ואז החיבור שלו עם הדבר נהיה הרבה יותר אמיתי, אז זה גם יכול להתחבר. Or אמונה. It forces you to have more אמונה. So somebody came to a Rebbe, I don't remember which Rebbe, and asked for a bracha, and the Rebbe's bracha didn't help. Or the Rebbe didn't give him a bracha. Came again, the Rebbe didn't give him a bracha. So finally the guy said, I see I have no one to rely on but Hashem. And the Rebbe said, oh, now I'll give you a bracha. Because now that you have the emunah, the bracha will help. Before, when you didn't have the emunah, the bracha is not going to help. יש לרב עצות איך אם מישהו בא להשיג משהו, פרנסה, ילדים, שידוכים, וזה לא קורה. כאילו הטבע מפריע לו. והוא מבין עכשיו, היה בשיעור פה, ואנחנו מבינים שזה אומר שאנחנו צריכים להביע עוד יותר חוזק, עוד יותר רצון בדבר. אבל איך אפשר? אם אנחנו כנראה לא מספיק רוצים, או לא מספיק תקיפים בדבר הזה, אז איך אפשר להראות להשם, לחזק את הנקודה הזאת? You can't fake it. בדיוק. So it happens or it doesn't happen. No, it's one of the two. Either it makes your emunah stronger or it makes you weaker. But imagine a person says, I want very much to do the mitzvah, but Teva doesn't let me. What should Teva say?
I'm going to let you. You're telling me that I won't let you. In other words, the very thought that I can't do this, I'll be teva. Okay, then it's not going to happen. If you give teva too much power, it's like giving the ayin hara too much power. Teva is not your enemy. Teva is your friend. That's a big part of the Baal Shem Tov's chiddush. In the times of the Baal Shem Tov, the Jewish community was convinced the world is bad, Teva is bad, every non-Jew is bad. What are we going to do? It's impossible. So one of the messages of the Baal Shem Tov is, Teva is not your enemy. מאוד מתאים לט"ו בשבט, חג של חיבור לטבע, לפרחים, לעצים. אז Why should we celebrate that a flower is starting to grow? Good for the flower, what do I care? When I start to grow, then I'll make a Yom Tov. But the flowers are starting to grow, why do I care? That just proves that we don't see Teva as an enemy. If your best friend has a simcha, you join in the simcha. היום החברותה שלי אמר שיש תפילה מיוחדת שמתפללים עבור האתרוג, כי בגלל שעכשיו הכל פורח, ועכשיו בעצם זה הרגע הכי חשוב שהכל נולד, כל הפרחים והפירות, אז יש תפילה שמתפללים לאתרוג, וכשהתפללנו את התפילה לאתרוג, אתה ממש מאחל לטבע שיהיה לו הצלחה, שיהיה לו טוב, שהוא יהיה יפה, שהוא יהיה ללא מומים, שהוא יהיה מעודר, וזה הרגיש כמו שהם מתפללים באמת כמו לתינוק שיוולד, שמתפללים שהוא יגדל להיות טוב ובריא, ללא מומים, וככה טהור, אז ככה ממש התפללנו בעבור הטבע, כי באמת דרך המצווה, אנחנו והטבע משתפים פעולה. אז באמת אנחנו צריכים לא לחשוב על הטבע כאויב שלנו, לא לתת לו כוח כמשהו שמפריע לנו, שמונע מאיתנו. הטבע שלנו, הגוף שלנו, הסביבה שלנו, אמורים ורוצים לפרגן לנו ולשתף איתנו פעולה כשאנחנו עושים את עבודת השם שלנו, את מה שהשם צריך. Also the wheat for the matzah. גם על החיטה של המצה מתפללים עכשיו? יפה. ממש מדהים, מעודד, משמח. תודה. עצום שזה יהיה צמיחה של הנס. כיף לך שאתה עוד בט"ו בשבט. אנחנו לקראת שבת. The whole excitement about Mashiach. Mashiach is not here. What are you excited about? He's coming? Wait till he comes and then we'll celebrate. T'u Bishvat says, no, you don't wait till it happens. So if it's even Aschalta de Geula, if it is, then you have to celebrate. Neilad Moshichan Shel Yisrael. When? Tisha B'Av. So, boy, we got a long way to go before this baby becomes Mashiach, right? But you already start to celebrate. אז כל ההתלהבות שלנו ממשיח, על זה שאנחנו צריכים לשמוח על זה שמשיח מגיע, להתרגש לקראת זה שמשיח מגיע. המשיח עוד לא הגיע, הגאולה עוד לא קרתה, אבל אנחנו מתרגשים מזה שזה קורה כבר, הרי זה יקרה ממילא, וזה קורה. המשיח נולד,
החכמים אומרים לנו יום אחרי תשעה באב. אז יום אחרי תשעה באב מתחיל כבר התהליך של הגאולה, ואנחנו כבר צריכים להתחיל לשמוח לגביו ולהתרגש לגביו. תודה רבה. We should be able to point to that which is invisible and be able to say ze hine ze hine elikeinu ze. רגע, אני אראה לך משהו של יהודה, רגע. What do you say? אני רוצה לראות לך, יש, אתמול הם חילקו את המגנט הזה. Can you see it? Wait. רואים את יהודה, בתוך הטבע, וכתוב פה, השם יתברך תמיד איתי, אני חלק מהבריאה המטורפת הזו, אי אפשר להיות בודד כשאתה מוקף בכל היופי הזה. So, אנחנו חלק מהבריאה, אנחנו חלק מהטבע, וכשאנחנו מסתכלים על הטבע היפה וכמה שאנחנו מוקפים ממנו, אנחנו לא יכולים להיות לבד, ולא יכולים להיות בודדים אף פעם. כי השם יתברך תמיד איתנו דרך הטבע. אז זה גם מתקשר לכל המסר. So the pasuk says, ואומר ביום ההוא, יום ההוא is נסתר, right? Which day? That day is very vague, right? We don't know which day. ביום ההוא, that is the opposite of זה. ואומר ביום ההוא, הנה אלוקינו זה. קיווינו לוי וישיינו. זה השם קיווינו לוי, נגילה ונשמחה בישועתו. What brings our Yeshua and our Simcha? When we take what is hidden, Yom Hahu, and we turn it into Zeh. We can't see it with our eyes, but it's like we're seeing it. That's making Mashiach real. So the Rebbe said, open your eyes and you'll see. You'll see. And it won't be Hahu, it will be Yom HaZeh. This is the whole point of teaching Chassidut. Mashiach will come when the Mayanot of the Baal Shem Tov will reach to the whole world. What does that mean? The ability to say Zekeli. This is godliness. This is a neshama. This is a mitzvah. This is the truth about Teva. This is the truth about creation. Zeh Keli, not something else. You learn Chassidus, it becomes real. That's a sneaky way of saying that Tu Bishvat means that you should learn more Chassidus. בעזרת השם נצליח להפיץ כמה שיותר ולשכנע יותר אנשים. דווקא את הלא שומרי תורה מצוות זה לא קשה לשכנע, תנו לי חסידות, אבל הרבה פעמים דווקא את אלה ששומרים אומרים מה אני צריך, יש לי את מה שאני מכיר וזהו, ושם יותר קשה, אני פועל בשתי החזיתות. Didn't Yehuda's father say that that Shabbat before he went to the festival they were learning a mamar in Lukut Torah or something? Al Abba wa Ben. Al Kesher ben Abba la Ben. Wow.
ליקוטי תורה. כן, לא, היו לומדים, הוא היה ממש מחובר בחסידות ברסלב, חסידות חב"ד, זה היה הקטע. אז הפסוק אומר, והיה ביום ההוא, שזה בעצם היום, אנחנו לא יודעים מתי, מה זה היום ההוא? זה נסתר, זה כזה מעומעם, ביום ההוא, הנה אלוקנו זה. זה כבר מוחשי, זה כבר ברור. כל העבודה שלנו זה לקחת את ההוא, את המעומעם, את הנסתר, את מה שאנחנו לא יודעים, שהולך לקרות מתישהו, איכשהו, יום אחד. כל האימהום הזה, להפוך את זה להיות, הנה אלוקנו זה, להפוך את זה להיות משהו ברור, מוחשי, יומיומי, משהו שאנחנו חווים אותו, מרגישים אותו. את זה אנחנו צריכים לעשות עם כל המחשבה לגבי משיח. להפוך את זה מהיום ההוא ליום הזה. זה מה שהרבי מלובביץ' התכוון שהוא אמר, תפקחו עיניים ותראו משיח. הכוונה היא, תחיו כבר את התודעה הזו, תחיו כבר את המציאות הזו, תיקחו את הדבר ההוא שאנחנו כל כך רגילים שהוא אי שם מעבר לקשת, שהוא בעתיד, ותהפכו אותו להיות משהו שאתם מרגישים, חווים, חיים, עכשיו ממש. שכחתי משהו? היה עוד חלק. Don't forget to eat a fruit and make a shakhiyana. אז כן. תלכו, תברכו, תחגגו את הטבע, תחגגו את הפירות, תחגגו את העצים, תחגגו את החיים, את האלוקות. האלוקות נמצאת פה, בתוך הטבע, בתוך החיים שלכם, בתוך היהודים האחרים שסביבכם. כן, שכחתי. העניין של לימוד חסידות. מה הרעיון של לימוד חסידות? בדיוק זה. לקחת את ההוא, כל הרעיונות התיאורטיים, המופשטים, הרוחניים, אני לא מבין, אני לא יודע מה אנחנו יודעים, מה אנחנו יודעים על אלוקים, מה אנחנו יודעים על נשמות, מה אנחנו יודעים על מצוות, על המשמעות. לא, לקחת את כל הכללי הזה, הבעל שם טוב רצה שניקח, ונהפוך אותו להיות זה. משהו, זה נשמה, זה מצווה, זה הקדוש ברוך הוא. להפוך את הכל להיות משהו מוחשי, משהו שחווים אותו, שחיים אותו, שמרגישים אותו. אז ט"ו בשבט היא גם הזדמנות, זה גם הזדמנות מעולה לקחת החלטה טובה, להוסיף ולהגביר בלימוד חסידות, בהפצת המעיינות, שכל העניין של הפצת המעיינות חוצה, זה שכל העולם יהיה כלי לחוות את הנקודה הזאת של זה. כמו שיהודה היקר הראה לנו שאפשר להגיד זה על הקדוש ברוך הוא, זה על הנשמה היהודית, אז אפשר כל אחד מאיתנו על ידי לימוד חסידות מכשיר את התודעה שלו להגיד זה, וזה התורה התכוונה, לזה הקדוש ברוך הוא התכוון. בשורות טובות. תודה רבה, ט"ו בשבט שמח. תודה רבה. סדר ט"ו בשבט מוצלח, אם אתה עוד לפני. שבת שלום. נראה ניסים ונפלאות. שלום. לילה טוב. לילה טוב. כל מי שעוד לא הצטרף לקבוצות, וואטסאפ, של חסידות מעשית עם אלה, תובנות עם הרב מניס פרידמן, להצטרף, להתעדכן, לשתף, בעזרת השם נשתדל מחר עוד לפני השבת לשלוח הקלטה של השיעור, תוכלו לשמוע שוב ולשלוח לחברים. תודה רבה.